שלום לכולם, צהריים טובים. היום 6 בנובמבר 2023. כל מי שנולד היום, לא משנה אם זה השנה או בשנים עברו, וגם מי שנולד ב-15 בנובמבר וב-24 בנובמבר, אתם מתחילים שנה אישית נומרולוגית מספר 6. זה אומר שהשנה הזאת, כל מה שקשור למשפחה, להרמוניה, לאהבה, להתפשרות, ללבוא לקראת מישהו אחר, זה התדר שבו אתם צריכים להיות. עליכם בשנה הזאת לנסות כמה שיותר ליצור אחדות, ליצור סביבה נעימה סביבכם. זה יכול להיות בהתנהלות שלכם במערכות היחסים, וזה יכול להיות כמובן גם בבית, בסביבה שאתם חיים בה. אם זה הבית, אם זה מקום העבודה שלכם, פשוט ליצור אחווה וקרבה ואיזון בכל מקום שבו אתם נמצאים. אסתטיקה ויופי הם גם כן, סליחה, צדדים שכדאי לכם להעצים השנה. אז אם חשבתם על להתייפות, לעשות טיפולים או לעשות כל מיני שינויים ולייפות את עצמכם, אז זה הזמן. זה מתאים מאוד במהלך השנה הזאת. כשמדברים על שנה 6, הרבה פעמים קורה שהמשפחה מתרחבת, אם זה חתונות, לידות, מצטרפים אנשים למשפחה, אבל גם לצערנו גם המשפחה תדרוש מאיתנו יותר תשומת לב. אז אם יש לנו הורה מבוגר או מישהו שצריך לטפל בו, שאפילו הילדים מביאים ילדים קטנים לעולם, ואז יש צורך יותר להשקיע זמן ואנרגיה בחיק המשפחה. אז אני מאחלת לכולם שבאמת יהיה לכם שנה משפחתית, שנה של הרמוניה ושל אהבה, ואני מאחלת ביום הזה שהתדר הזה הוא תדר של משפחה, שכל השבויים וכל החיילים החטופים וכל החיילים שנמצאים בגזירות בצפון ובדרום יחזרו הביתה לחיק המשפחה, לחיבוק האוהב של האימהות ושל האבות ושל האחים ושל כל המשפחה, ושנזכה לחיים שלווים ולשלום במדינה הזאת שלנו, במדינה הקטנה הזאת שלנו. אז שיהיה לכם יום נפלא. להתראות, שרית.